הספר שלנו הוא בית, קודם כל. הוא בית, הוא משפחה ל-180 ילדים, מט' ועד י"ב, שמגיעים לכאן מכל רחבי הארץ כמעט. וזה מקום שקודם כל מנסה לקחת ילדים רגע לפני שהם הולכים לעולם האמיתי, לחיים האמיתיים, לצבא, לעולם התעסוקה, לתת להם חיזוק, לתת להם חוויות טובות של הצלחה, רגע לפני שמערכת החינוך מסתיימת. כשאני הגעתי לבית ספר הזה לפני 6 שנים, פגשתי בית ספר שסיים את שלבי ההקמה שלו. פגשתי מקום מאוד מבוקש, עם ילדים שמאוד אוהבים להיות פה, רגע אחרי שהוא התפצל מבית ספר היסודי, ושנייה לפני שהוא הבין מה הוא רוצה להיות שהוא יהיה גדול. פגשתי ילדים מאוד מאוד מצוינים והישגיים, שמאוד היה חשוב להם להצליח בבגרויות, והדבר הראשון שעשיתי, זה לראות איך לוקחים את כל המערכת הזו והופכים אותה לתיכון, ומיד כל המורים התארגנו, כל מורה הלך ללמוד ממש מקצוע שהוא יכול להוביל בו לבגרות, ויצרנו פה מערכת שיכולה לקחת את התלמידים לבגרויות מלאות. אי אפשר שכל מה שנעשה ונתעסק בו כל היום זה בגרויות, ולכן יצאנו למסע, הצטרפנו לתוכנית שמלווה בתי ספר בפיתוח יוזמות, ובשנתיים האחרונות פיתחנו תוכניות שלצד ההצלחה בבגרויות עוזרות לילדים להגשים את עצמם בכל מיני תחומים. אז פיתחנו את התוכנית של מסעות בשטח. ופיתחנו את התוכנית של ההתמחויות בקהילה. ופיתחנו תוכנית של אשכולות לימוד, שמגוון קורסים בתחומים שונים ילדים יכולים להיחשף. ופיתחנו בית נוער אחר הצהריים. התחלנו לפתח המון תוכניות, שלצד ההצלחה לבגרות, הן בעצם מאפשרות לילדים להיות מי שהם, כדי שהם יוכלו להיות יותר קרובים לעצמם. דבר אחד שמאוד חשוב להגיד, שעם כל התוכניות הגדולות ב10 שנים, וכן בגרויות, לא בגרויות, וכן תוכניות למימוש עצמי, לא תוכניות למימוש עצמי, בסוף, הקסם האמיתי של בית ספר הזה, זה שבאים בבוקר ילדים ופוגשים פה אנשים, מורים שאוהבים אותם. הקסם, הרגע הזה, זו המהות של בית הספר.